שלום לכולן ושלום לכולם וברוכים הבאים וברוכות הבאות לתוכנית הכי מהממת בארץ ישראל וביקום כולו ובכל היקומים וכל המולטיברסים וכן הלאה. והסיבה שאנחנו כזאת תוכנית לא שגרתית ומדהימה זה כי אנחנו פשוט מדברים עם אנשים לא שגרתיים אולי כן שגרתיים חלקם אבל יש להם כל מיני אינפורמציות אלטרנטיביות וחשובות הרבה מאוד מטפלים, גוף נפש מגיעים ומתראיינים פה, האמת שלא מגיעים כי זה נעשה בזום ומביאים לפה אינפורמציה חשובה מאוד לגבי העולם החדש ולגבי כל מיני שיטות ריפוי של הנפש, של הגוף, של הדברים מנטליים, פסיכולוגיים, כאבים, מחלות וכן הלאה, דברים שלא נותנים להם הרבה מקום בערוצים הממסדיים. אז אם אתה או את מטפלת או מטפל אלטרנטיבי, שלחו לי מייל ל-NoSensershipTV, StrudelGmail.com, וככה נוכל לדבר על רעיון אפשרי בללא צנזורה. תודה רבה. גם כן, אם אתם צופים בזה עכשיו, ואתם מנסים להעביר קדימה או אחורה ולא מצליח לכם, כי אין לכם את הכפתורים, פשוט תשנו את הטלפון שלכם על הצד. תשימו אותו ככה על הצד, ואז... הכל יעבוד נהדר בלי שום בעיה. אני רוצה להודות לכל התורמים והתורמות שלא הייתי יכול לעשות זאת בלעדי כן ואני אה, מודה לכם ומעודד אתכם להמשיך ולתרום ואפילו יש דף מיוחד באתר שמקל על כל רצון של אה, תמיכה ואפילו אפשר לתרום סכומים קטנים כאלה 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 וכל שורה מאפשרת או לשלם בכרטיס אשראי על ידי לחיצה כאן או את הסכום הזה לשלם בביט דרך הטלפון על ידי לחיצה כאן. וככה יש את הסכומים ואפשר להחליט איך רוצים לתמוך, מאוד מאוד עוזר. אפשר גם בביט למספר הזה, ואפשר גם העברה בנקאית מי שרוצה, ואפשר ללחוץ על הכפתור הצהוב הזה פה למטה, ובפייפר. אז תודה רבה לכן ולכם, מאוד מאוד חשוב ומוערך על ידי. וגם כן חשוב להצטרף לקבוצת הטלגרם שלנו שהולכת וגודלת We are free TV, בלי רווחים בלי נקודות we are free TV וגם בטלגרם אפשר למצוא אותנו ככה סליחה באינסטגרם אבל עדיף את הטלגרם ולמי שאין טלגרם שילך או תלך לגוגל תחפש we are free נקודה TV ואז אפשר ללחוץ על הנה אפשר להראות לכם בדיוק על הצטרפות פה למעלה ואז פשוט לשים את המייל כאן ללחוץ שלחי ואז את תהיי על רשימת התפוצה שלנו במייל ותקבלי מייל עם כל רעיון חדש שיוצא. והכי חשוב שתפיץ את הרעיון הזה בכל קצוות תבל, בכל רשת חברתית אפשרית. והיום אפשר לעבור לרעיון החדש של היום והחשוב והמעניין והלא שגרתי בהחלט. תכף תראו למה. שם המרואיין קצר מאוד, ההוליסט. ההוליסט. והוא מומחה למדע הוליסטי, היסטוריה, חינוך ומרקם החיים הגדול. שם הרעיון, מהו מדע הוליסטי? אנחנו הולכים לדבר כמובן על מדע הוליסטי, חשיבה הוליסטית, האיפוס הגדול, רפואה הוליסטית, מערכת חינוך. אם כן, קבלו בבקשה במחיאות כפיים סוערות את ההוליסט. שלום לך הוליסט, מה שלומך? ברוך השם. הוליסט אוליסט, אבל את הפנים אתה לא חושף, מה הסיבה? נכון, יש לזה סיבה חינוכית, אם כבר הזכרת חינוך. כן. התרגלנו רוב חיינו להסתכל על מה שהעיניים שלנו רואות, כן, ולשפוט על פיהם, ולא לשפוט על פי ההסתכלות יותר פנימה, לראות לרעיון עצמו, לראות יותר למי הבן אדם. Mm -hmm. אז לכן העדפתי הפעם, בין השאר, גם שישמעו את הרעיון, את, ה, את הרעיונות שמועברים, ולא יתחילו לשפוט על פי איזה גודל הזקן, או איזה גודל הקוקו, או משהו כזה, אלא ממש לשמוע את הרעיון עצמו. שמוע בסדר לשמוע את מה, ש... מה שיש להגיד. מכובד. מכובד מאוד, ההוליסט. אז עוד דבר שאני רוצה לשאול אותך, יש פה את פרח החיים, למה דווקא בחרת לשים את פרח החיים במקום התמונה שלך? לפרח החיים יש משמעות גם מבחינת המדע ההוליסטי, משום <coughs> שהוא טומן בתוכו אחת מהתבניות המרכזיות של המדע ההוליסטי. אוקיי. <coughs> okay. ואם כבר מדברים זה... במדע הוליסטי עסקינן, אולי תגיד מהו מדע הוליסטי ומה מוצאו ומה ההבדל בינו לבין המדע המקובל כיום. המדע ההוליסטי, בניגוד למדע המקובל כיום, הוא לא מתייחס לנקודה פרטית או לאדם כלשהו או לתא כזה, ויטמין כזה אחר, הוא מתייחס לכל המבנה כולו. כל שדה האנרגיה העולמי, מה שנקרא הקוסמוס, והוא מתייחס בעצם לכל המבנה הדינמי, בניגוד למה שלימדו אותנו בבתי ספר במערכת החינוך, שבה עוסקים <coughs> למשל במתמטיקה ליניארית, זאת אומרת יש משוואה, שני צדדים למשוואה, ורק דרך, ה... דרך פס אחד יכול לעבור התשובות, אם אתה רוצה לתת תשובה נוספת, היא צריכה לעבור למשוואה אחרת, כבר תהיה בקו אחר. במדע ההוליסטי זה לא עובד ככה, המדע הזה הוא מאוד דינמי. זאת אומרת, הוא לא עובד על משוואות ליניאריות, הוא עובד על כמה קווים ביחד, זאת אומרת, במשוואה אחת, ייכנס לי מכיוון אחר, משוואה נוספת שנמצאת באינטראקציה איתה, היא מחוברת אליה. כן. וזה בעצם מה שקורה לנו ביומיום. אנחנו לא פוגשים מישהו אחד ומשוחחים איתו <coughs> וככה כל היום שלנו אלא יש לנו אינטראקציה עם הרבה מאוד אנשים והרבה הרבה רגשות שעוברים לנו אנחנו יכולים דקה אחת להיות מלאי עצבים דקה אחרי זה להיות מלאי עושר ושמחה כן <coughs> <coughs> זאת אומרת אנחנו בתוך העצבים שלנו כבר היה התכונן להיכנס כבר העושר והשמחה. ואז ממילא זה אומר שהמשוואה השתנתה לא לגמרי, אלא היא שינתה את הכיוון. עכשיו נכנסה המשוואה שנותנת ביטוי אחר. כן. זה ממש מערכת דינמית. אוקיי, אז אנחנו רק, אני רוצה להגיד לצופים שלנו ביוטיוב שזה הולך להתכונן. לי... קטע עוד רגע אבל תוכלו להמשיך לראות את כל הרעיון יהיה קישור בתיאור מתחת לרעיון ביוטיוב תוכלו ללחוץ עליו ולראות את כל הרעיון אז יוטיוב מוכנים 3, 2, 1, נקטע